אחרי שהבנק סירב לכם לקבל מימון ואתם חושבים שאתם לא יכולים לקנות דירה, או שאתם חושבים שאתם לא יכולים לקבל מימון לסגירת כל החובות וההתחייבויות, אתם חושבים שאין אפשרות, יכול להיווצר איזה מרוץ מסוים עם ריביות שאנחנו לא רוצים לקחת אותם. אבל אין ברירה, בייחוד במצב היום שמה שקורה במדינה, חייבים את הפתרון מימון הזה, שיוזיל לנו את ההחזרים החודשיים, שיוזיל לנו את הריביות, שייתן לנו את המענה הפיננסי לחסוך המון כסף בריביות ובהחזרים החודשיים. אז מגיעים אלינו באמת הרבה לקוחות שהם מגיעים בספקה שאולי הם לא יאושרו, ואז שמגיעים אלינו הכל מתבהר להם והחיוך חוזר להם לפנים. אנחנו ב-TSM נעשה איתכם ממש בדיקה של 2 דקות, ללא עלות, ללא התחייבות, ונסביר לכם כמה אפשר לחסוך לכם בריביות, כמה אפשר לתת לכם פחות כסף לשלם בהחזרים החודשיים ולהשאיר עוד כסף בכיס כל חודש לילדים, למשפחה או לדברים שאנחנו צריכים לעשות. אנחנו ב-TSM נסביר לכם אם אתם כן יכולים לקנות דירה למרות שחשבתם שלא תצליחו לקבל את המימון. וכל מה שאנחנו אומרים לכם זה על בסיס הצלחה, אבל אני שומע היום הרבה חברות שעובדות על בסיס הצלחה. אנחנו לא רק מתחייבים להצלחה אצלנו, אנחנו מתחייבים להצלחה טובה ומעולה עבור הלקוח. אנחנו מתחייבים להביא לו הצעה הרבה יותר טובה ממה שקיימת לו היום, שתחסוך לו המון כסף בריביות ובהחזרים החודשיים, שתשיג לו את המימון שהוא צריך ולא חלק ממנו. הצעה טובה שעושה שכל פיננסי ועוזרת ללקוח. אז אם אנחנו עושים אתכם בדיקה ואמרנו לכם שנצליח, הסיכוי שואף ל-97% שאנחנו נצליח להביא לכם, אלא אם היה משהו חריג מאוד בדרך. אם עשינו את בדיקה של 2 דקות בשיחה טלפונית, תוכלו לקבל את המימון הזה ולצאת למצב פיננסי חדש, לדרך חיים חדשה. אז איך אני אומר משפט חכם? תנסו, מקסימום זה יצליח. בקיצור, אז אם בא לכם לעשות בדיקה של 2 דקות ולהבין כמה כסף תוכלו לחסוך בהחזרים החודשיים בריביות, או כמה סכום מימון תוכלו לקבל, תשאירו פרטים, נחזור אליכם ונדבר.